אנחנו נמצאים בגן לאומי עיר דוד, בחפירות חניון גבעתי שמנוהלות על ידי רשות העתיקות ואוניברסיטת תל אביב, ומאחוריי מתקן תעלות ייחודי. אנחנו לא מכירים עוד מתקנים כאלה, לא ממקומות אחרים בארץ, ולמעשה גם לא מצאנו הגבלות לו במקומות אחרים בעולם. ובכדי איכשהו כן להגיד משהו יותר ברור על אודות המתקן, בעצם בחרנו להרחיב את החפירה ולמצוא אולי עוד חלקים שישפכו אור חדש על מה שאנחנו רואים כאן מאחוריי. הרחבת החפירה אל החלק הזה חשפה בעצם חלקים נוספים של המתקן, למעשה מתקן תעלות חדש ונוסף, והבהירה לנו שהמתקן הזה גדול ומונומנטלי הרבה יותר ממה שחשבנו קודם. נלקחו דגימות רבות, גם מהאדמה שמילאה את התעלות וגם מדפנות התעלות עצמם. חיפשנו שרידי פולן, שארים אורגניים, ואפילו נלקחו דגימות מז"פ בחיפוש אחר שרידי דם. כל הדגימות האלה לא העלו דבר, ונשארנו עם השאלה למה שימשו המתקנים. אנחנו כן יכולים להגיד בוודאות שני דברים על המתקן הזה. א', שהוא קדום והוא מהזמן של מלכי יהודה הקדומים ביותר, ושתיים, אנחנו נמצאים קצת צפונה מהארמונות שהיו למלכי יהודה בתקופת הברזל ובשלוחת עיר דוד, וקצת דרומה מהר הבית, האקרופוליס שהיה שם, וכנראה גם המקדש. הנקודה הזאת היא לא נקודה סתמית בעיר, וכשמישהו עושה מתקן כל כך מיוחד, סביר להניח שיש לו תפקיד ומשמעות בכלכלה של הארמון או בכלכלה של המקדש. מתקני תעלות מהסגנון הזה מוכרים לנו בהקשר של יצור פשטן, או אולי יצור דבש תמרים, אך בינתיים אין מקבילות מדויקות, ולכן למה בדיוק שימשו המתקנים האלה, ומה הקשר שלהם בתוך ירושלים הגדולה של ימי ממלכת יהודה, אנחנו עדיין לא יודעים.